בעזרת השם היום, יש לנו עוד קטע אחד בסיפורי מעשיות, במעשה שאנחנו למדנו. השושנה. כן, הסיפור של השושנה. עכשיו נזכיר את הרקע רק של הסיפור. הבן מלך, כדי שהוא יקבל את המלוכה, הוא צריך לעשות, היה צריך לעשות שני תיקונים במדינה. אחד, זה היה לתקן, כבר דיברנו על זה, אז אנחנו מסתכמים את זה, לתקן את מידת הפחד, ואמרו לו, כדי שתהיה מלך, יש עוד תיקון אחד שאתה צריך לעשות, ואז הראו לו שיש כיסא, והכיסא הזה נעשה בחוכמה מאוד גדולה, ומהכיסא הזה יוצאים דרכים כבושות. הכוונה, הרבנו לא מסביר פה בדיוק מה הכוונה, אבל הוא אומר שבקירות של הבניין היו יוצאים דרכים מהכיסא, סלולים בקירות של הבניין, בקרקע, אבל יוצאים דרכים מהכיסא, שזה גם נקודה שצריך קצת להתבונן בה. ואף אחד לא יודע, והיה גם עוד חיות, חיות מזהב, ואף אחד לא יודע את עניין הכיסא, מה, בשביל מה הוא נעשה, למה הוא נעשה בצורה כזאת, מה הפעולה שלו. ואומרים לו, אם אתה תוכל לגלות את הסוד של הכיסא, ולהביא את הכיסא הזה למציאות המתוקנת שלו, אז אנחנו יודעים שאתה בוודאי הבן מלך האמיתי. ואז, הוא, מכיוון שהוא היה חכם, הוא מבין דבר מתוך דבר, הוא התבונן בכיסא, ואז הוא ראה שיש כמה דברים שצריך להזיז. יש שולחן ליד הכיסא, צריך קצת להזיז את השולחן, ויש שם מנורה, וגם את המנורה קצת צריך להזיז, אבל הוא ראה שבראש למעלה בשושנה, בכיסא חסרה שושנה, והעיקר זה להחזיר את השושנה למקום. אז הוא חיפש את השושנה, והוא ראה שהשושנה נמצאת למטה. ואז הוא לקח את השושנה, והוא שם אותה למעלה בכיסא, והזיז קצת את הדברים שהיה צריך להזיז, ואז ברגע שהוא עשה את זה, והעיקר היה להחזיר את השושנה למקום שלה, אז הבן אומר בלשון הזאתי, וסידר את כולם בסדר הראוי, כנ"ל, ואז התחילו כולם לנגן את הניגון הנפלא מאוד. מי זה כולם? כל החיות מהמתכת וכל מה שהיה בכיסא התחיל לנגן ניגון מופלא מאוד, והניגון הזה שכל מי שהיה שומע אותו היה לו כזה תענוג מלשמוע את הניגון הזה, שזה ביטל את כל רצונות העולם הזה. התענוג הזה יותר גדול מכל התענוגים שיש בעולם. ואז אמרו לו, אם כן, אתה באמת ראוי להיות המלך, ונתנו לו את המלוכה. ענה ואמר הבן מלך, שנעשה עכשיו מלך, אתה אני מבין שאני באמת הבן מלך האמיתי. שבאמת אני הבן מלך האמיתי, עכשיו אני מבין את זה. ככה אמר הבן מלך. התחלנו קצת לדבר על הנקודה הזאת, שהבן מלך זה מרמז על כל יהודי. זה כל אדם, וכל אדם צריך לתקן את הכיסא ואת השושנה. כמובן שזה, רבנו דיבר פה בלשון של רמזים. סודות ורמזים למה הכוונה. התיקון שהוא אומר בסוף, עכשיו אני יודע שאני הבן מלך האמיתי, הכוונה שהאדם, כשהאדם זוכה לתיקון הנפש שלו. כי אנחנו באנו לעולם, לכל אחד יש בחינה של קלקול. אם האדם פה בעולם הזה, לכל אחד יש איזה בחינה של קלקול, לשם כך באנו לעולם, בשביל לתקן את הנקודה הזאת. לפני שבועיים שדיברנו על זה, יש שתי מידות שבעיקר זה הולך עליהם. זה עומד עליהם בעיקר שתי מידות, שזה נקרא אהבה ויראה. מידת האהבה והיראה זה למעשה כוחות נפש שהקדוש ברוך הוא ברא בתוכנו. יש בתוכנו כוחות נפש של אהבה ויראה. אנחנו רואים, אנחנו אוהבים ואנחנו מפחדים מהרבה דברים. הקלקול הוא, כשמסתכלים על זה בצורה הזאת שהיא מאוד פנימית ויסודית וכוללת, האהבה והיראה שבתוכנו עכשיו היא בבחינת נפילה. זה נקרא אהבות נפולות ויראות נפולות. מה הכוונה אהבות נפולות ויראות נפולות? יש מקום מתוקן, שהאהבה היא במקום המתוקן שלה והיראה היא במקום המתוקן שלה. בגמרא כתוב שהיראה המתוקנת זה כמובן מיראת השם, ויראת מהשם אלוקיך, ורבי עקיבא הוסיף לראה את התלמידי חכמים. זאת אומרת, זה למעשה כבוד התורה, לכבד את התורה. שתי העירות האלה, זה לשם כך נבראה מידת העירה, שנראה מפני השם, יראת השם, ויראת התורה, יראת התלמידי חכמים.
אז עכשיו, זה בגלל העבירות, שלאו דווקא בגלגול הזה, אנחנו סוחבים איתנו, ברוך השם, כבר כמה וכמה גלגולים, בפרט בדור הזה, כמו שכתוב בספרים הקדושים, יש לנו עירות נפולות. ומה זה עירות נפולות? עירות נפולות, אנחנו מפחדים מהעולם הזה. יש לנו פחדים מהעולם הזה, כאשר במקום המתוקן, למעשה, הגמרא אומרת, שכל העולם מפחד מאיתנו. כשיהודי זוכה להגיע למקום המתוקן שלו, כל העולם מפחד מהאדם היהודי. לא מפחד שאנחנו נעשה לו משהו. יש עירה מפגיעה, אבל יש עירת הרוממות. זה שאדם ירא מצד האור הרוחני, כמו שרואים הרבה פעמים אצל צדיקים גדולים שמרגישים כלפיהם עירה. יודעים שהצדיק לא יעשה לנו שום דבר. זה לא עירה שהוא יפגע בנו. זה עירה מצד האור הרוחני השורה עליו. צריך לדעת שאנחנו נבראנו, עם ישראל, כל יהודי נברא, שכל הבריאה תפחד ממנו, כמו שיהיה בזמן התיקון, שבו משיח צדקנו, אז כל הבריאה תפחד מאיתנו. ראיתי זה חידוש מעניין בזה, בנקודה הזאת, שיעקב אבינו, כשהשבטים הביאו את הכותונת פסים ליעקב אבינו, ואמרו לו, הקרן כותרת בנך, התאבלו אותה בדם, כתוב, וימאן לי ינחם. אז יש שואלים למה הוא לא התנחם. יעקב אבינו לא התנחם. כל 22 שנה הוא לא התנחם. אחת הסיבות, אומרים כמה סיבות למה הוא לא התנחם. אחת הסיבות אומרים שהכותונת פסים זה היה הבגד של אדם הראשון. זה עבר מדור לדור, כמה דורות, זה עבר לנוח, מנוח זה לשם, משם זה הגיע לאברהם, יצחק, עשיו, ויעקב לקח את זה מעשיו ונתן את זה ליוסף. אז כתוב, ראיתי שכתוב, יש מדרש שאומר שמכיוון שיעקב אבינו ידע שכל מי שלובש את הכותונת, את הבגד של אדם הראשון, מכיוון שבעצם זה בגד שנעשה בגן עדן, אז כל החיות שרואות מישהו שלובש את הבגד הזאת, הם באים ומשתחוות לו, לאדם שלובש את הבגד הזה. האריה מתבטל אליו, וכן הלאה. אז מכאן יעקב ידע שיש פה משהו לא בסדר. הוא לא ידע מה, אבל הוא הבין שיש פה איזשהו מהלך לא מתוקן. זה אחד הסיבות שהוא מעין להתנחם. עכשיו צריך את הבגד הזה, אבל לעתיד לבוא לא נצטרך את הבגד הזה. הבריאה יהיה לה עירת הרוממות כלפי כל יהודי. כל יהודי, בעצם כל הבריאה תתבטל אליו. אז זה נקרא תיקון העירה. ואנחנו יודעים כמה קשה לתקן את זה, כי זה תיקון הלב. זה תיקון הרגשות שבלב, הפחדים שבלב, אנחנו מפחדים מעלה. שתיים בלילה, עלה נופל, אנחנו מפחדים. ונדמה לנו שבא דוב. אנחנו מלאים דמיונות. אז התיקון הראשון זה תיקון מידת העירה, וכשדיברנו על זה, אז דיברנו מה אנחנו יכולים לעשות כדי לתקן. שרבנו אומר, בלכותי מוהר"ן, אחד הדברים שמאוד עוזרים לזה, זה עצם העובדה שאדם שופט את עצמו, שאדם דן את עצמו, איך הוא מתנהג, אם זה במידות, אם זה בתאוות, אם כל מיני טעויות שאנחנו עושים, אנחנו עושים טעויות במשך היום. הגמרא אומרת, אדם מועד לעולם, בעולם הזה תמיד אדם יכול לטעות, אז ברגע שאנחנו עושים חשבון הנפש, זה מאוד מאוד מתקן את מידת העירה. ככה רבנו כותב בלכותי מוהר"ן בתורת ט"ו. הדבר השני, תיקון השושנה, להחזיר את השושנה למקומה, זה נקרא תיקון מידת האהבה. ופה קצת צריך להרחיב בזה ולהתבונן בנקודה הזאת, מה עבודתנו בתיקון מידת האהבה. עכשיו האהבה היא נפולה, אנחנו אוהבים את הרבה דברים בעולם הזה, אם זה מצד רגשות, אם זה מצד תאוות, שאנחנו מקושרים עם העולם הזה, ויש מקום מתוקן למידת האהבה. אנחנו צריכים להעלות את מידת האהבה לתיקון שלה, כאשר המקום המתוקן של מידת האהבה זה שלוש בחינות, שהבחינה השלישית אפשר לחלוק אותה לשתיים. זה אחד שזה שתיים. השורש של האהבה, תיקון למידת האהבה, זה כמובן אהבת השם, אהבת התורה ואהבת ישראל. זה המקום המתוקן, התיקון של מידת האהבה. עכשיו, כמו שאנחנו יודעים, בפרט בדור שלנו, אנחנו אוהבים את העולם הזה. כל אחד יש לו, אחד אוהב קפה, אחד אוהב שניצל, ואחד אוהב עוגת קצפת. לכל אחד יש את האהבות שלו. לא תמיד זה בהכשר, זה הבעיה. אין בעיה. אם העוגת קצפת בהכשר, אז אין בעיה. הבעיה שלא תמיד היא בהכשר, העוגת קצפת. אבל בכל זאת אנחנו אוהבים אותה, ואנחנו יודעים, וגם רואים וחווים, שמאוד קשה להתמודד עם זה. זו נקודה שמאוד קשה להתמודד איתה, הנקודה של האהבות הנפולות.
אם נשים לב, גם העירות הנפולות, גם האבות הנפולות, מה הקושי הגדול בעבודה בזה? שזה לא עניין שכלי. זה קשור לעניין שכלי, של התבוננות נכונה על הדברים. אבל הקושי הגדול שיש לנו בלב הרבה עירות נפולות והרבה אהבות נפולות. ואת הלב, זה לא כל כך פשוט לשכנע את הלב להעלות את האהבה ואת העירה. אפשר, אדם יכול להסביר ללב הרבה. שלא צריך לפחד משום דבר, ובעצם אין עוד מלבדו, ומלכותו בכל משלה, ואין שום כוח בבריאה חוץ מהקדוש ברוך הוא. ועשר דקות אחרי זה, אם זה שעת לילה מאוחרת, אנחנו לבד ברחוב, נראה משהו קטן, אנחנו יכולים לרעוד מרוב פחד. למה? כי הלב זה עבודת כל החיים. להאיר בלב את שתי המידות האלה, שזה כל התיקון עומד עליהם, זה למעשה, וידעת היום ושמות אל לבביך. וידעת זה בסדנה או בקורסים של יומיים אפשר להעביר את כל החומר, ולהבין אותו טוב. להבין טוב, אחר כך צריך 70 שנה להאיר את זה ולהוריד את זה לתוך הלב שלנו. את התיקון של האהבה ושל העירה. אז זה היסוד, התיקון של השושנה זה תיקון אהבה. לכאורה, פה, למה רבנו נקע דווקא בדוגמה בעניין של שושנה? למה רבנו ממקד את כל העניין של תיקון האהבה, דווקא מתקן את זה, ממקד את זה בנושא, בנקודה של השושנה? למעשה, זה, רבנו זה לא הראשון שנוקט בדוגמה, בעניין של השושנה, בתיקון העולם. למעשה, כך מתחיל הזוהר הקדוש. ממש המילים הראשונות בזוהר הקדוש, יש פתח רבי חזקיה, ככה זה מתחיל, פתח זה בחוכמה, פתח אור של חוכמה עליונה, פתח רבי חזקיה כשושנה בין החוכים וכולי. ואז הוא מסביר, למעשה כל הזוהר מתחיל את בפסוק הזה משיר השירים, כששושנה בין החוכים, כן ראיתי בין הבנות. הרבה סודות, הרבה דברים נאמרו על העניין הזה של השושנה, על מה היא מרמזת. לפני שניכנס לעומק עניין השושנה, לא נראה מה שדברי הזוהר. הזוהר שם אומר שהשושנה מרמזת למעשה על כל עבודתנו בעולם הזה. היא מרמזת על אור השכינה שיורד להאיר בעולמות שלנו. זאת אומרת, הגילוי של הקדוש ברוך הוא בעולם שלנו נרמז בעניין של שושנה. מדוע דווקא העניין של שושנה? השושנה... זה, יש, גם הזוהר אומר, זה, יש גרסאות בזוהר, יש גרסאות שכתוב בזוהר, אית שושנה ואית שושנה, יש שושנה ויש שושנה. הזוהר מדבר על שושנה שהיא בנויה בצורה כזאת. יש לה חמש עלים ירוקים שמקיפים אותה, וכל העלים האדומים שלה הם בעצם יותר פנימיים מהעלים הירוקים. כביכול העלים הירוקים הם מקיפים את העלים האדומים, וכמה עלים אדומים יש? הזוהר אומר 13 עלים אדומים יש, שזה גם מיד נרמז לעניין של 13 מידות של רחמים, אל רחום וחנון, ערך אפיים וכולי, וגם זה מרמז על עניין של אחד, שזה גימטריה, אחד, ואהבה, שזה גימטריה 13. אז כל זה מובא בזוהר, ומאוד מעניין שכל סודות הזוהר מתחילים בעניין של השושנה, בעניין של השושנה הזאת. היה לפני 300 שנה, בתקופת הבעל שם טוב, היה במרוקו מקובל מאוד מאוד גדול, קראו לו רבי שלום בוזגלו. הוא כתב ספר, הוא עבר בשלב מסוים, עבר לגור באנגליה, והוא כתב ספר בקבלה מאוד מאוד יסודי וחשוב, פירוש על הזוהר שנקרא עמק המלך. והוא כותב שמה, בפירוש שלו, כותב דבר מאוד מעניין על העניין של השושנה. ממש בתחילת הפירוש שלו, כותב את זה. הוא אומר שכל התיקון של ה-13 מידות של רחמים, שנרמז בעניין של השושנה, עיקר הכוונה מתי זה פועל בפועל, מתי זה נפעל וזה פועל בחנוכה. הוא אומר, כל העניין של חנוכה, זה הגילוי של השושנה העליונה. לכן אנחנו בדיוק הגענו לשושנה בחנוכה, זה דבר בעיתו מה טוב. ואחד המקובלים הגדולים של הדור שלנו אומר שיש רמז נפלא מאוד בעניין הזה. שושנה, הגימטריה של המילה שושנה זה 661. אם אנחנו ניקח את המילה חנוכה, נכתוב אותה במילוי. חטא, הכוונה חטא י' ת', נון, נון וו, נון, וכולי, נמלא את זה, יוצא בדיוק שושנה. גימטריה 661, אומר רמז שכל העניין של השושנה הוא דווקא מאיר בעניין של חנוכה, נפעל העניין הזה. אז שם הזוהר מסביר שהחמישה עלים ירוקים זה מידת הגבורה, מידת הגבורה זה כוונה תיקון מידת היראה.
ו-13 העלים זה תיקון מידת, זה תיקון מידת האהבה. זה באופן כללי מה שרמזים שנאמרו בעניין של השושנה. עכשיו קצת ניכנס לעומק העניין, למעשה מה זה העניין, קצת יותר בעומק הדבר, מה העניין השושנה, על מה זה מרמז. ונקדים ונאמר שכל מה שכתוב בזוהר ובקבלה ובכתבי רבנו הארי, צריך לדעת שהעיקר זה לא מספיק לדעת, המקובלים מדברים מה שקורה בעולמות, אבל הבעל שם טוב ותלמידי הבעל שם טוב ובפרט רבנו לימדו אותנו יסוד מאוד גדול. כל מה שקורה בעולמות, הכל מצטייר בנפש האדם. הכל זה קורה בתוכנו. לכן עיקר לימוד הקבלה וסודות התורה והזוהר, זה הכל להבין מה קורה בתוכנו מתוך הזוהר. והמקובלים אומרים שאם אדם יודע להשליך את זה על המציאות שלו, את עניין הקבלה, למעשה זה עיקר תיקון הדעת הנכון, ההסתכלות הישרה והנכונה, איך אנחנו צריכים לעבוד בעולם הזה, זה ככל שאדם זוכה ללמוד את זה מתוך הקבלה. מדוע? כי הקבלה היא מגלה את כל הסודות המדויקים ביותר של כל תהליכי הנפש של האדם. לכן כשיודעים לקשר את זה בין הקבלה לנפש שלנו, זה התיקון הכי גדול. זה הכי מדויק. כי יש, היצרה כל הזמן מבלבל אותנו בדברים האלה. לכן, הזוהר הקדוש, וכל המקובלים כותבים עניין של שושנה, וכמו שרבנו אומר פה שזה עיקר תיקון האדם, העניין של שושנה צריך להבין איך זה מצטייר בנפש שלנו. מה הכוונה, מה העבודה הפנימית שלנו בעניין של השושנה. אז כדי קצת להיכנס לעומק, נגיד הקדמה קצרה. הנושא הוא עמוק מאוד, והרמח"ל בתחילת הספר מסילת ישרים כותב, יסוד גדול מאוד בבריאת האדם. הוא אומר, לא נברא האדם אלא להתענג. פירוש הדבר שיש צורך והשתוקקות פנימית מאוד מאוד גדולה לכל נברא, ובפרט לאדם היהודי, לקבל חיות ותענוגים. זאת אומרת, אנחנו למעשה בהכרח מחפשים תענוגים. וזה צריך לדעת. אין לנו בחירה בנקודה הזאת. אם אדם אומר שהוא לא מחפש תענוגים, מיד חייבים לקחת את היד לראות את הדופק. אולי יש איזו בעיה בדופק. כל עוד האדם נושם וחי, אז הוא בוודאי בהכרח מחפש תענוגים. זה צריך לדעת, ככה נבראנו. זה כל יסוד הבריאה זה על המציאות הזאת. מדוע? מכיוון שהקדוש ברוך הוא, זה כתוב בספרים מאוד עמוקים על הפנימיות של הבריאה, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא אותנו, הוא נתן לנו חיות ותענוג גדול מאוד, מאוד מאוד גדול, ולאחר מכן הוא לקח את זה מאיתנו. והאדם, זה המציאות שהיה לנו ונחסר מאיתנו, זה גרם בעצם שאנחנו לעולם משתוקקים למלות את החסרון הזה. וכדי להביא קצת את הדבר, זה כשאדם לא חווה חוויה מסוימת, אין לו כיסופים וגעגועים לחוויה הזאת. אם יש, לפני שבועיים הגיעה עוגה חדשה, זה כל פעם מגיעים עוגות חדשות באזור תל אביב, יש שם כל פעם חידושים בעוגות קצפת. אז הגיעה עוגת קצפת חדשה. עכשיו, אם אדם לא טעם אותה מעולם, לא ראה אותה, גם לא שמע עליה, הוא כוסף לעוגה הזאת, אפילו לא יודע שהיא קיימת בכלל. עכשיו, אם באו וסיפרו לו, תשמע, הגיעה עוגה שעליה נאמר, עין לא ראתה זולתך אלוקים, מבריאת העולם עוד לא היה כזה עוגה טעימה. עכשיו, הוא עוד לא בכיסופים גדולים מאוד לדבר הזה, אבל משהו כבר מתחיל להתעורר, זה עניין מתחיל להתעורר בו. זה בחינה אחת. אחר כך, יכול להיות שיום אחד לקחו אותו לעשות סיבוב ליד הקונדיטוריה והוא ראה אותה בחלון. עכשיו, הוא שמע שהיא הכי טעימה בעולם, עכשיו הוא גם ראה אותה. עוד התקשרות יש לו עם העוגה, יש לו עוד התקשרות עם העוגה. אם הוא אכל את העוגה, פרוסה, מספיק פרוסה אחת, זה כזית, שהוא יוכל לברך ברכה אחרונה, כזית. ברגע שהוא טעם מהעוגה פעם אחת, באמת העוגה הזאת זה תענוגים שאין בעולם הזה, זה חדש, עכשיו הם משכללים את הבריאה. אז אם הוא טעם מהעוגה, כולנו יודעים מה יקרה לאדם,
מעכשיו, כל יום, איך שהוא קם בבוקר, הוא רואה את ההוגה יורדת מול העיניים שלו. זה סוד ירידת העולמות. ההוגה יורדת לו מול העיניים, והוא כבר מתחיל להשתוקק אליה. זה בפעם אחת שהוא טעם. אם הוא טעם פעמיים, זה פי שתיים. אם הוא טעם שלוש פעמים, זה כבר לא פי שלוש, זה כבר פי שלושים. ארבע פעמים זה פי 400, ככה זה הולך, זה סדרה כזאת, יש במתמטיקה יש כזאת סדרה, אם אין אז נמציא אותה, לא משנה, זה הכיסופים הולכים וג... ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדברו. זה הולך ומתעצם, ההתחברות של האדם עם הדבר הולך ומתעצם. עכשיו כולנו מבינים גם שככל שהתענוג הוא יותר גדול, התקשרות הנפש של האדם עם הדבר הזה היא הרבה יותר עוצמתית. מדוע? מכיוון שהנפש שלנו רוצה תענוגים. עכשיו, אם זה תענוג מאוד גדול, יהיה מאוד קשה לאדם להתנתק מהמקום הזה. זה מה שאמרנו עכשיו, זה מציאות בעולם שלנו. יש את זה עוד יותר פנימי ועוד יותר גבוה, שהנשמות ישראל חוו תענוגים הרבה הרבה יותר ממה שאנחנו בכלל יכולים להבין בדעתנו, בפרט שאנחנו נמצאים עכשיו פה בעולם הזה, וזה נלקח מאיתנו. ממילא, מה אנחנו עכשיו נעשה כל ימי חיינו, בהכרח, אם נחשוב, אם כל אחד יחשוב, אולי לא כדאי, אולי לא לחשוב, אולי לא כדאי לחשוב על זה, על איזשהו סוג של דבר שהוא מאוד מאוד אהב, מאוד היה מחובר איתו, וכמה קשה להיפרד מזה. אנחנו רואים שהנפש של האדם מאוד מאוד קשה לו להיפרד ממשהו שהוא היה מחובר איתו. בוא נעשה, נכפיל את זה עכשיו במיליארדים, בחזקת מיליארדים, ובאמת זה עוד יותר מזה. זה עוד יותר מזה, שחווינו תענוגים וחיות ושמחה ואושר, שבאמת אי אפשר בכלל לתפוס, כשאנחנו נמצאים בעולם הזה, אנחנו בכלל לא יכולים לתפוס את זה, זה נלקח מאיתנו, והגענו לעולם הזה. מה אנחנו באמת נעשה? מה אנחנו כולנו נעשה? אנחנו רק נחפש את זה. בהכרח אנחנו נחפש. צריך לדעת שבעצם הדברים האלה הם מאוד עמוקים, הם מניעים את כל העולם כולו. כל העולם. יש שאלה במדע, למה כדור הארץ מסתובב? המדע יודע שכדור הארץ מסתובב, אבל הוא לא יודע למה הוא מסתובב. אז רציתי לשלוח לאחד הפרופסורים אפשרות פתרון. אנחנו מסתובבים את כדור הארץ. האדם, יש 7 מיליארד אנשים, 7 מיליארד אנשים מסתובבים את כדור הארץ, ורק מסתובבים, מסתובבים ככה, סביב, אז מסתובבים את כדור הארץ, שכל הסיבוב הוא רק לדבר אחד. למה? איך חוזרים ואיך מקבלים את התענוג הזה? רק מה, בעולם הזה יש הסתרה. יש הסתרה, יש בלבול דעת מאוד גדול, והקדוש ברוך הוא בשביל הבחירה, בשביל העבודה, ברא את המציאות של היצר הרע, שהיצר הבא וטוען לנו בעצם, הוא טוען, אני יכול לתת לך את התענוגים. מה שאתה מחפש, זה אני בעצם, אני הבעל הבית של התענוגים האלה. בוודאי שזה השקר הכי גדול בעולם, בוודאי שזה השקר הכי גדול בעולם, אבל לצערנו אנחנו גם קצת מאמינים, אפילו אם לא בשלמות, עדיין יש לנו... מה? הוא שקרן גדול, אז אתה מלמד עלינו זכות. כן. אני מקבל, אני מקבל. משקרים אותנו בצורה מוסלמת. אני מקבל, אני איתך לגמרי. אני רואה כמה עובד עליי כל יום, כל כך הרבה, אז לכן אני, לא שאני מאמין למה שאתה אומר, אני חווה את מה שאתה אומר. יש פה תרמית, זה תרמית הדורות. הוא מוריד פה כל מיני ציורים בעולם הזה, והוא אומר, פה זה הגן עדן. זה התענוג הזה שהנשמה שלך מחפשת, זה אצלי. ואדם רודף את זה. אבל רבנו מספר משל, שהיה מישהו שהסתובב עם יד כמוצה ואמר, תנחשו מה יש לי ביד, תנחשו מה יש לי ביד. כולם רצים אחריו לראות מה יש לו ביד. בסוף תופסים אותו, פותרים לו את היד, מה רואים? אין כלום. באמת, כל מה שהיצר הרע מציע לנו, ובעזרת השם שנחיה את זה באמת, אין לו שום דבר אמיתי להציע לנו. זה הכל דמיונות. ואפשר לראות את זה קצת, קצת אפשר לראות את זה, שאם אדם נמשך מאוד אחרי הדמיונות של היצר הרע, זה מביא את כל החורבן בחיים. כל החורבנות בחיים זה בעצם מביא מהרדיפה שלנו אחרי היצר הרע. לימוד זכות, אני מקבל את זה. הוא עובד יותר מדי טוב. אז זה תהיה השחיטה. השחיתו אותו לעתיד לבוא, אז יש לו מסר את הנפש כל כך להטעות אותנו, בכאלה בלבולים גדולים. פה יש נקודת בירור מאוד גדולה, ובאמת זה נקודה גם
קשה מאוד מאוד להתמודדות, כאשר בכל אופן, הרי לכל יהודי יש נשמה אלוקית, חלק אלוקה ממעל, אנחנו אומרים את זה בבוקר, אלוהי, נשמה שנתת בי תאוריי, אתה וראת, אז הנשמה אלוקית. אז אנחנו, לא קל להטעות אותנו, אבל אנחנו, הניסיון מראה, המציאות מראה שהיצר המצליח להטעות אותנו. וההתמודדות שלנו למעשה, זה ההתמודדות שלנו כל החיים, איך אנחנו זוכים להתחבר עם התענוגים של הקדוש ברוך הוא, לא עם התענוגים של היצרה, וזו מלחמה מאוד גדולה. לכן גם המלחמה היא כל כך גדולה, שאנחנו גם צריכים הדרכה. כמו שהרמח"ל כותב בספר מסילת ישרים, זה אנחנו בגן המבוכים. מה זה גן המבוכים? כל שנייה מבלבלים אותנו, והבלבולים לא פשוטים. מבלבלים אותנו מאוד בדברים האלה. ומי שמדריך אותנו, זה מי שעבר את כל המהלך הזה, וזכה להגיע לנקודה האמיתית. אחרי מכיוון שזה בעצם הצדיק האמת, הצדיקים שעברו את כל המהלכים האלה, את כל הבירורים האלה, הם נמצאים במקום, שמאותו מקום שהם נמצאים, בגלל שהם עברו את כל זה, את כל המהלך הזה, עכשיו הם יכולים להדריך אותנו. זה הרמח"ל כותב, משל גן המבוכים, שצריך להגיע למרכז הגן, ויש שם שבילים מאוד מבלבלים, אבל במרכז הגן יש מגדל. ומי שהגיע למרכז הגן עולה למגדל, ומי שמתחבר איתו, מסתכל עליו, אז הוא רואה מלמעלה את הכל. אז הוא יכול להגיד לך, פה אתה צריך ללכת ימינה, פה תפנה שמאלה, פה אתה הלך ישר, וכן הלאה. זה ההתקשרות עם הצדיקים שידריכו אותנו בנקודה הזאת. כאשר איפה הנקודה הפנימית של הבירור? זה הבירור של נקודת התענוג. נקודת החיות, השמחה, העושר, איפה אנחנו באמת מוצאים את זה? איפה אנחנו מוצאים את נקודת העושר? כאשר האדם נמצא במציאות שהוא חושב שלהיות סגן ראש הממשלה, זה נקודת התענוג, העושר השלם. יש אחד שאומר, ככל שאני אשיג יותר תאוות של העולם הזה, בזה אני יותר יצאתי ידי חובת התענוג. יש כאלה שאומרים מיליון דולר בעובר ובשב, חוץ מעוד כמה נכסים, זה הגן עדן, זה נקודת העושר. למעשה כל העולם מלא בפיתויים. יש לנו הרבה מאוד פיתויים, כאשר כל הפיתויים שיש, זה נקרא בסוד שבירת הכלים. זה הכלים השבורים. יש עניין בזה, למה הקדוש ברוך הוא בחר את האדם הזה דווקא, שיעבור את התענוגים האלה דווקא? ודאי. ודאי. נגעת פה בנקודה פרטית, תכף נדבר על הנקודה שעכשיו העלית, זה נקודה נכונה. באופן כללי, יש לכל אדם, לכל אדם יש דברים שהוא נמשך אחריהם בעולם הזה. כל אחד נמשך אחרי בחינות אחרות לגמרי, אבל כל רגע שאנחנו בעולם הזה יש איזה פיתוי. מפתה אותנו, פה התענוג. למשל, יש אנשים שהם מטבעם יותר שכליים, פחות מקושרים עם החומר, אז להיות אדם מאוד חשוב, אולי בתחום המדע, אולי בתחום הכלכלה, הוא החיות שלו זה יהיה יותר לקבל חשיבות על זה שמעריכים אותו שהוא חכם גדול מאוד, וכן הלאה. אבל זה צריך, כמו שאמרנו קודם, בעצם היד של היצר הרע, שהוא עובד מאוד טוב, באמת עובד מאוד טוב, אבל היא ריקה. זאת אומרת, קודם כל אנחנו צריכים לדעת את זה, שאין באמת עושר, חיות, שמחה, תענוג אמיתי ממה שהיצר יכול לתת לנו. אבל כן יש תענוגים אמיתיים. יש תענוגים אמיתיים, כאשר שורש התענוגים אמיתיים, ולשם אנחנו באמת משתוקקים, לשם אנחנו באמת מתגעגעים, זה נקרא, בלשון הקבלה והחסידות, זה איחוד הנשמה עם הקדוש ברוך הוא. זה לקבל בתוך המציאות שלנו, בלב שלנו, לקבל את אור השם. שזה לא תענוג שהוא פי מיליארד מתענוגי העולם הזה. זה פי אין סוף מתענוגי העולם הזה. למה אנחנו אומרים את הלשון? מה זה הכוונה פי אין סוף? פי אין סוף הכוונה, המשמעות של זה, שאין בכלל שום ערך והשוואה. אפשר, אם יש
מאכל טעים, אבל יש מאכל הרבה הרבה יותר טעים, אני יכול להגיד פי 100, פי 1000, כי זה מאותו עניין, זה מאותו סוג של דבר. אבל התענוג, החיות, השמחה, העושר של הנשמה, שהיא מתחברת עם הקדוש ברוך הוא, זה בכלל ממהות אחרת לגמרי. אי אפשר אפילו להשוות את זה בכלל למהות התענוגים של העולם הזה. אנחנו באמת מחפשים את המקום הזה, רק העולם הזה מטעה, העולם הזה מבלבל מאוד מאוד, בפרט בדור שלנו, שזה יכול להיות שמשיח יגלה לנו, כמו שכתוב קצת בספרים את הנקודה הזאת, שלא היה עוד מעולם הטעיה כזאת, אפילו לא בדורות הקדמונים ובבלבולים הכי גדולים, עוד לא היה כמו לפני הגאולה בעקבות את המשיחה, כאלה בלבולים גדולים שאנחנו רואים, כל העניין של המדיה, כל העניין זה, זה דור, דור שני, דור שלישי, דור עשירי, מה זה הדורות האלה? זה לפתות אותנו ולבלבל אותנו יותר ויותר. כאשר אנחנו מחפשים את החיות ואת התענוג בעולם הזה, זה נקרא למעשה השכינה בגלות. השכינה, זה, האור של השכינה זה אור תענוג השם. זה ההתחברות של האדם עם הקדוש ברוך הוא. כאשר אנחנו מחפשים את זה בעולם הזה, בתוך הבלי ודמיונות העולם הזה, למעשה זה על זה כתוב, הנוסח הזה, לאוקמה שכינתא מאפרא. להקים את השכינה מאפר, מה הכוונה להקים את השכינה? לאוקמה שכינתא מאפרא, מה הכוונה? להעלות את נקודת התענוג לחיפוש החיות, להעלות את זה מאפר הארץ, זאת אומרת שפה בעולם הזה מחפשים את התענוג, פה בעולם הזה בכל הפיתויים של העץ הרע בעולם הזה, להעלות אותה, לאן להעלות אותה? למקומה. מהו מקומה האמיתי? שאנחנו נדע ונתחיל לקבל את החיות מהקדוש ברוך הוא, שנדע שבאמת העונג האמיתי זה רק ממנו. כמו שאנחנו רואים כמה קשה העבודה הזאת, זה מה שרבנו אומר, זה סוד השושנה. השושנה זה אור השכינה היורד ומתפשט בתוך נשמות ישראל. וכשהשושנה למטה, המשמעות של זה, רבנו דיבר בדרך משל וסיפור ורמז, אז רבנו מתכוון שהשושנה למטה, הכוונה שהנשמות של עם ישראל מחפשות את התענוגים פה למטה, מחיות העולם הזה. להעלות את השושנה למעלה זה, קודם כל זה, הדבר הראשון זה להבין שהחיות והתענוג האמיתי שלנו זה לא פה. אנחנו לעולם, יהודי לעולם לא יסתפק בחיות של העולם הזה. אנחנו חלק כלא כמימל. כל עוד אנחנו לא נגיע בעצם למקום, לעולם אנחנו נהיה חסרי מנוחה בעולם הזה. כי כמה שאדם חושב שאולי מיליון דולר בעובר ושב, זה הגן עדן, כשהוא יקבל את המיליון דולר, פתאום הוא יראה שזה לא זה. זה, אדם עכשיו יקבל למשל את מה שהוא רצה והוא מחפש את זה, זה יכול לבלבל אותו יומיים שלושה. יהודי מתעורר, פתאום הוא אומר, לא, זה לא זה. ואיך לפני בערך שנתיים, שלוש, איזה יהודי מבוגר, יהודי בן 50 שעבר הרבה, עבר הרבה בחיים. איזה יום אחד הוא ישב איתי איזה לילה, סיפר לי את כל החיים שלו, את כל הסיפור שלו, אמר, מה אני אסכם לך? והוא עבר את העולם הזה הרבה, עבר את העולם הזה. אמר, אני אסכם את זה במשפחת אחד, אפילו בשתי מילים, הכל חרטה. ככה הוא אמר לי, עבדו עליי. הוא אומר, 45 שנה אני מסתובב פה בכדור הזה, ובעצם אני אומר לך עכשיו, עכשיו אני אומר לך, עבדו עליי, כל הסיפור הזה. מדוע באמת התחושה הזאת, הוא חווה חוויות, היה ב... אני לא יודע אם יש איזה דלת עמות בכדור הארץ שהוא לא היה שם. למה הוא אמר את זה? כי הוא נשמה יהודית. נשמה יהודית לעולם לא, באמת לא תמצא איזשהו שלמות, רגיעה, שלווה, שמחה, עושר אמיתי בעולם הזה. כי באמת בפנימיות לא זה מה שאנחנו מחפשים. ואדרבה, יהודי הכי קרוב לשיגעון בגלל העוצמה. בגלל שהעוצמה שאנחנו מחפשים את הדברים היא כל כך חזקה, לכן אנחנו ביהודים תמיד הופכים את כל כדור הארץ. כל המהפכות, הכל ברגע שיהודים עזבו את התורה, הופכים את העולם. אנחנו המשוגעים הכי גדולים. בלי תורה אנחנו המשוגעים הכי גדולים. אז זה באופן כללי מה שרבנו אומר, להעלות את השושנה מרגלות הכיסא, מלמטה, להעלות אותה למעלה. זה להעלות את נקודת התענוג, להעלות אותה ולתקן אותה. פה קצת ניכנס בכמה נקודות
פרטיות פנימיות לדבר הזה, זה הדבר הראשון, זה מה שהעירו את ההערה, מה שהערת את ההערה הנכונה. כל נשמה ונשמה יש לה חיבור, את החיבור המיוחד שלה עם הקדוש ברוך הוא. ואין שום נשמה שהיא זהה עם נשמה אחרת. הקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה, זה כתוב בגמרא, בזוהר, בכמה מקומות, שהקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה באופן כזה, שכל נשמה יהודית יש לה דרך וצינור פרטי ומיוחד שלה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. ולכן לעתיד לבוא, כשהעולם יגיע לתיקון שלו, אף אחד לא יקנה בשני. למה? כי אף אחד לא רוצה באמת את חלקו של השני. כל אחד רוצה את חלקו הפרטי והמיוחד. וזה אין, זה על זה יש את הלשון בחז"ל, אין קינה במעשה בראשית. למה אין קינה במעשה בראשית? כשאדם יתאחד, נחזור לאיחוד, איחוד הנשמות עם הקדוש ברוך הוא, אנחנו נראה שאנחנו לא מקנים בזולתנו. למה אנחנו לא מקנים בזולתנו? כי אנחנו לא רוצים את חלקו, אנחנו רוצים את חלקנו. כי האדם באמת מחפש את הבחינה הפרטית והמיוחדת שלו בחיבור עם הקדוש ברוך הוא. בעולם הזה שאנחנו בולבלים, אנחנו מקנים. כי נדמה לנו שאולי לשני יש משהו שחסר לי. אבל צריך לדעת, במקום האמיתי, גם שיהיה לו את כל הטוב שלו. זה לא, אין לי שום בעיה עם זה שיהיה לו את כל הטוב. אדרבה. כשאנחנו נקבל את כל הטוב שלנו, אנחנו גם נרצה שלכל אחד יהיה את כל הטוב שלו. למה הדבר דומה? נוריד את זה למשל גשמי, קצת להבין את הנקודה הזאת בעומק. שתי חברים מאוד טובים, התקופה מאוד ארוכה, לא נפגשו אחד עם השני. אחרי חודשים הם נפגשו והם מאוד אוהבים אחד את השני. הם רצו לשבת וכל אחד לספר את החוויות, מה עבר עליו, לשמוע, לספר וכן הלאה. הם אמרו, טוב, בגלל שאנחנו נפגשים, ככה, בוא נשב אולי באיזה מסעדה ונאכל בתוך, איך כתוב בגמרא אומרת, אכילה ושתייה מקרבות את הלבבות. הגמרא אומרת את זה. הם נכנסו למסעדה, יש ראובן ושמעון. ראובן מטבעו, הוא צמחוני, הוא מאוד אוהב, תן לו סלט חסה עם מלפפון ירוק ותחינה על זה, על זה הוא אומר, הוא מעלה לו משבח מעין עולם הבא. הוא שר, תמיד כשהוא מקבל את הסלט הזה, אם הוא נעשה טוב, הוא מתחיל לשיר לבד, מעין עולם הבא, את השיר של שבת, הוא מרגיש שהגיע לשבת. לעומת זה, שמעון, הוא מאוד מאוד זה, הוא בכלל, בעניין של אכילה יש לו טבע אחר לגמרי. הוא מתחיל את הסעודה בדרך כלל בסטייק של 750 גרם עד קילו. זה התחלת הסעודה. רק הוא מזמין קבאבים, שישליגים. זה, הוא אוהב מאוד את הארוחה הבשרית. טוב, הם נכנסו למסעדה. ראובן הזמין סלט חסה, מלפפון ירוק ותחינה על זה. מסעדה מאוד איכותית. והוא התחיל את הסעודה בסטייק של 800 גרם. והוא אמר למלצר, תראה, תוך כדי הסטייק אני מקבל מוכין למה אני רוצה הלאה. קבב, שישליק וכן הלאה. בסדר, קיבלו, כל אחד קיבל את מנתו. עכשיו בוא נחשוב רגע. בוא נחשוב רגע בדעתנו. יעלה על הדעת שרובן יקנה בשמעון שאוכל סטייק? למה הוא לא מקנה בו? הוא בכלל לא רוצה את זה, הוא בכלל לא אוהב את זה. הוא לא יכול לסבול להכניס חתיכת בשר, הוא לא אוהב את זה בכלל. ויעלה על הדעת ששמעון יקנה ברובן על הסלט חסה שלו? הוא לא יקנה בו, למה? הוא בכלל לא מבין, הוא בכלל לא מבין איך אפשר לחיות ככה. הוא בכלל טבע אחר לגמרי. הם לא מקנים אחד בשני. נהפוך הוא. אם היינו שואלים את רובן, אז רובן אמר לשמעון, תזמין מה, אני רוצה שתאכל את מה שאתה אוהב. אותו דבר, הדדית. זה, הם לא מקנים אחד בשני. למה הם לא מקנים אחד בשני? כי הם לא רוצים את חלקו של השני. רובן לא רוצה סטייק, ושמעון לא רוצה זה, לא רוצה סלט חסה. הוא לא יכול להבין בכלל איך אפשר לאכול את הדבר הזה. לכן הם לא מקנים אחד בשני. לכל אחד יש את השור שלו. זה בעצם משל לעניין רוחני מאוד מאוד עמוק. כך גם הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, שלכל נשמה יש לה את הדרך הפרטית והמיוחדת שלה לקבל את התענוגים של הקדוש ברוך הוא. לכן לעתיד לבוא אין קנאה במעשה בראשית, הכוונה אף אחד לא יקנה בשני. זה לא יהיה קנאה, כי כל אחד, זה גם למשל, זה כתוב בספרים, גם מישהו צריך לקבל מצדיקים, גם לעולם הבא, יהיה דרגות, גם התחתון לא יקנה בעליון.
גם לא יהיה לו שום קינה, הוא רוצה את המקום שלו, הוא לא רוצה את המקום של, הוא גם לא יקנה אפילו במישהו שהוא יותר גדול ממנו. ויש לזה עוד סיבות, למה אין קינה בזה. אז זה, הקדוש ברוך הוא ברא כל נשמה עם נתיב ודרך פרטית ומיוחדת שלה, לקבל את החיות שלה, את התענוג שלה, את האושר שלה, וממילא גם כל נשמה מונהגת לפי הדרך הפרטית והמיוחדת שלה. וגם היצר הרע שאדם קיבל, זה מתחיל מחטא אדם הראשון, הוספנו על זה עוד קצת במשך הדורות, עוד כמה גלגולים, הוספנו על זה עוד שכבות באובי של היצר הרע, עוד בלבולים, עוד דמיונות, אבל מכיוון שהשורש הוא אחר, גם התיקון וגם היצרה שקרה לנו הוא לפי השורש שלנו. כי השורש גורם, הוא גורם. למשל, יש סוג של קשר של הנשמה עם הקדוש ברוך הוא, שהיא תגרום לאדם יצרה מיוחד כנגד זה. ושם האדם יתבלבל. מי שיש לו קשר אחר, זה כתוב בזוהר בפרשת בראשית, אומר שכל ענייני העולם הזה זה יורד ומשתלשל מציורי גן עדן. מה הכוונה? הגן עדן זה איחוד הנשמות עם הקדוש ברוך הוא, זה התענוג האלוקי. משם זה משתלשל למציאות העולם שלנו, לעתיד לבוא, משיח יגלה לנו איזה סודות נוראים יש בדבר הזה, איך כל פרט וכל מציאות בעולם הזה, זה ההשתלשלות בעצם ממציאות הגן עדן לעולם שלנו. הרב, מתי הנשמה מזוכחת? בגיל 80. בגיל 80? אין עוד הרבה זמן, אה? אין עוד הרבה זמן. אתה לא אותו הדור של יוסף. היום עושים את זה שהכל יהיה יותר קצר. אבל בדור של יוסף, זה היה ככה. אני דיברתי על הדור של יוסף. אז אתה לא יכול להקשות לזה קושיות. אתה דור אחר. אז זה גם קשור לנקודה הזאת. זה נקרא הציורים, ככה זוהר אומר, ציור הדגן עדן יורד ומשתלשל בעולם הזה. זה חוכמה כמובן מאוד עמוקה ונסתרת מעינינו. אבל צריך לדעת, לכל יהודי יש את החלק שלו בגן עדן. והחלק בגן עדן זה לא עכשיו מיקום גיאוגרפי באיזה אזור בגן עדן הוא נמצא. אלא הכוונה, הגן עדן זה המקום שבו הנשמות מתחברות עם הקדוש ברוך הוא. מצורת החיבור של הנשמה עם הקדוש ברוך הוא, זה יורד את כל העולמות ומשתלשל עד למציאות שלנו פה בעולם הזה, וזה כולל את כל פרטי המציאות שלנו. זה כל פרט, איפה שאדם נולד, איפה שאדם גדל, מה שהוא התרגל, מה שיש לו את נטיות הלב, כל מה שעובר, זה הכל השתלשלות מהמקום של הנשמה בגן עדן, כאשר הקדוש ברוך הוא בעצם מכין דרך לכל אדם לחזור לגן עדן. זה נקרא כל הדרכים. כל הדרכים וכל החיים שלנו זה בעצם לחזור, כי זה, לשם אנחנו רוצים לחזור. זה ההשתוקקות של כל הנשמות, הנקודה הזאת. באמת היצר הרע הוא כל כך מתוחכם, זה כתוב בתורה, והנחש היה ערום מכל חיית השדה, הוא כל כך ערמומי שאנחנו לא יודעים איך לעשות את זה, אנחנו לא יודעים מה עלינו לעשות. ההתקשרות שלנו עם הצדיק היא זאת שעוזרת לנו לברר את כל הדרך. וזה בסיפור אחר, בסיפורי מעשיות, זה למעשה הסיפור מעשה מבעל תפילה. שם הרבנו אומר שיש דבר כזה שנקרא לנדקארט. לנדקארט זה מפת העולם. חייבים את ההתקשרות עם הצדיק. ודאי. חייבים אותה, נכון? ודאי. תכף נראה את זה, תראה, אנחנו מיד איזה. תכף נראה את זה. אז הרבנו אומר, שהלנדקארט זה מפת העולם, אבל זה מפה מופלאה מאוד. זה מפה של העולם הזה, של העולם העליון, ושל כל הדרכים מהעולם הזה לעולם העליון, וגם זה מפה שכוללת את כל הזמנים. זה מפה מופלאה מאוד. זאת אומרת, בכל זמן ובכל דור, במפה הזאת אפשר לראות כל דור, וכל הדרכים של כל דור, איך עולים מן הארץ לשמיים. עכשיו, לא רק את כללות הדור איך עולה משם הארץ לשמיים, אלא כל אחד בדור איך עולה מארץ לשמיים. רבנו, זה הסוד הלנדקארט. כמובן שרבנו, כמו שאמרנו קודם, בדרכו, הוא הוריד, הוא גילה לנו איזה מושג רוחני,
שהצדיק האמת יודע, אחרי שהוא מגיע למקום שהוא צריך לעסוק בתיקון נשמות ישראל, שזה כמובן אותם נשמות, אז מגלים לו משמיים את סוד הלאנקארט. מה מגלים לו? את כל הדרכים שכל יהודי צריך לעשות מארץ לשמיים. על כל נשמה ונשמה הוא יודע את זה. יש בספר עלים לתרופה, שזה מכתבי רבי נתן, במכתב שין עין, אני זוכר את זה לפי השעה, הרמז שעה התבודדות. יש מהדורות ששינו את זה קצת, אז זה שין עין וב. אז שם רבי נתן כותב בלשון הזאת, הוא אומר, ואני יודע ומאמין שהאדמור זז, היה אחרי פטירת רבנו, כתב את המכתב הזה, יודע את כל הנשמות, מיום ברו אלוקים, אדם על הארץ ועד הסוף האחרון, ואת כל הדרכים שלהם להגיע לתיקון שלהם ולעלות מן הארץ לשמיים, וזה אצלו דבר קטן. ככה רבי נתן כותב. זה, אצל הצדיק זה נקרא השגה קטנה. זה אומר שבמקום אחד אומרים במקום שעה אז שעור? יכול להיות. אז שעור בגימטריה זה שלום. מי שרוצה שלום צריך שעה התבודדות. אז וכל העבודה הזאת זה להעלות את השושנה. זה להעלות את השושנה, זה להחזיר את התענוגים לקדוש ברוך הוא. השאלה היא פה, הלכה למעשה, מהי עבודתנו הלכה למעשה בזה? זה, איך באמת אנחנו זוכים? בפרט, והשאלה הזאת אצלנו, בדור שלנו, מתעוררת ביתר סד וביתר עוצמה, כי ההסתרה היא כל כך גדולה. יש הסתרה כל כך גדולה ובלבול דעת כל כך גדול, שאנחנו צריכים למעשה, בסופו של דבר, צריכים לדעת דברים הלכה למעשה, איך באמת מחזירים את השושנה למעלה. כי רבנו פה אמר שהוא החזיר את השושנה למעלה. אבל השאלה... מה זה שושנה? השכינה. השכינה או שושנה? כן. כן, כן אבל לא באמצע השיעור. גם אני הפרעתי בלי לשים לב, אנחנו באמצע מקליטים את השיעור עכשיו. אז למעשה צריך פה דברים לדעת הלכה למעשה. כמו שאמרנו, היסוד הראשון זה לדעת שהצדיקים שהקדוש ברוך הוא שלח לעם ישראל כדי שידריך אותנו, זה משה רבנו שנתן לנו את התורה וכל במשך כל הדורות, עצם ההתקשרות עם הצדיקים, עם שהם מגלים לנו למעשה את התורה. העניין של הצדיק זה, הוא מגלה לנו את דרכי התורה, את הדברים ששייכים לנו, זה העצה הראשונה, זה היסוד הראשון. הנקודה השנייה הזה, זה לדעת בידיעה שכלית, עדיין לא בידיעה רגשית. לדעת בידיעה שכלית, שבאמת להבין שמה שאנחנו מחפשים זה לא את העולם הזה, וכשאנחנו מרגישים שאנחנו רוצים את העולם הזה, זה הטעיה, זה דמיון. לדעת את הנקודה הזאת. זה לא שאנחנו לא רוצים, אבל בלב אנחנו כן מרגישים הרבה פעמים שאנחנו רוצים את העולם הזה. בכל מיני אופנים, בכל מיני בלבולים שהיצר הרע מעמיס עלינו. אבל שאנחנו לפחות שכלית נבין שבאמת לא את זה, זה לא זה מה שאנחנו מחפשים באמת. מה שאנחנו מרגישים או משקיעים מחשבה, איך אנחנו משיגים איזה הישג בעולם הזה, זה בא מצד ההטיה של היצר הרע. כי השורש של הכל, אנחנו רוצים לחפש את הדרך איך אנחנו חוזרים לאיחוד של הנשמה עם הקדוש ברוך הוא. זה יסוד מאוד גדול, זה יסוד עצום בנקודה הזאת, שקודם כל לא נטעה בהבנה השכלית. כי אי אפשר לצאת לדרך ולהתחיל לעבור את כל מה שצריך לעבור, אם לא ברור לנו באמת, קודם כל, מה אנחנו מחפשים. נכון, אנחנו לא נמצאים שם. והיצר הרע מטעה אותנו ומבלבל אותנו, והוא לא מתייאש. עד שלא יבוא משיח וישחט אותו, אז עד אז יבלבלו אותנו עוד הרבה. אבל גם אם אנחנו מתבלבלים בדרך, בהבנה ובדעת, צריך לדעת, כשאדם רוצה להגיע לאיזה יעד, אחד הדברים שמאוד עוזרים, זה לפני הווי, זה היה תמרורים. תמרורים בדרך. התמרור בדרך צריך להגיד לנו מה היעד, מה אנחנו באמת רוצים ובאמת מחפשים, וזו נקודה מאוד חשובה שכל הזמן צריך להשיב את זה אל הלב. אני באמת לא מחפש את הצלחות העולם הזה, הנקודה האמיתית הפנימית בתוכי שאני לא מחפש את העולם הזה, אני באמת רוצה את הקדוש ברוך הוא. שכל אדם צריך להזכיר לעצמו את הנקודה הזאת. לאחר מכן להבין שגם כשאנחנו יודעים את זה בשכל,
העומק של היצר הזה בלב. זה הרגשות, הרצונות וההתקשרות שלנו עם העולם הזה. אנחנו מאוד מאוד קשורים ומחוברים עם העולם הזה, ולהבין ולראות את ההטייה שיש בזה. עבודת הלב, מה אנחנו עושים כדי לתקן את הלב? למעשה הגמרא אומרת, ועבדת את השם אלוקיך בכל לבבך. הגמרא שואלת, איזו היא עבודה שבלב? מה הניעו? איזה עבודה יש לנו בלב? אומרת הגמרא, תפילה. זה יסוד מאוד גדול, הדבר הזה, שהדרך מהמוח אל הלב, מהידיעה, להשיב את זה ללב, זה כל המרבה לדבר, הרי זה משובח. זאת אומרת, להתרגל לדבר עם הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא קרא לנו, בנים אתם לשם אלוקיכם, יש בחינה שאנחנו בנים שלו. יש בחינה אחי ורעי, הקדוש ברוך הוא קרא לנו אחים ורעים. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא פתח לנו פתח בעצם, נתן לנו כלי ודרך מאוד מאוד חזקה, מאוד עוצמתית, שזה הדיבור איתו. עצם זה שאדם מדבר עם הקדוש ברוך הוא, מה זה פועל? זה פועל השבה מן המוח אל הלב. וככל שאדם יותר מתרגל לדבר עם הקדוש ברוך הוא, ולדבר זה בכל מיני אופנים. זה יכול להיות שחרית מנחה ערבית, שעה התבודדות, ליקוטי תפילות, תהילים, תיקון הכללי. באמת, לא משנה, העיקר זה להתרגל לדבר הרבה עם הקדוש ברוך הוא. בשבתך בביתך ולכתך בדרך. עכשיו עליו גם נקרא או רק... כן, כן. יש התפילה באמת, היא לא רק מציאות של דיבור, נכון שבדרך כלל אנחנו נוהגים לפרש את זה, וזה הדרך דרך המלך, הדרך הרגילה, אבל המחשבה היא גם פועלת כמו תפילה. לפני שנים אמר לי את זה אדמור מפוריסוב, גם אפילו ידיעה בלב, לפעמים אדם יודע באיזושהי ידיעה כללית, בהרגשה, אז זה גם כן תפילה, והוא דייק את זה, אמר, הוא ידיק את זה מפסוק בתהילים, תחת אהבתי הסתינוני ואני תפילה. אז הוא אמר, האדמו"ר אמר לי, מה זה ואני תפילה? מה צריך להגיד? ואני מתפלל, מה זה ואני תפילה? אז הוא אמר נקודה מאוד יפה, הוא אמר, דוד המלך כל כך הרבה בתפילות, עד שכבר כל מציאות הנשמה והמחשבה והרגשה שלו הייתה תפילה. הוא כל הזמן בעצם פנה לקדוש ברוך הוא. אפילו אם הוא לא היה באותו רגע מדבר, בעצם הנשמה שלו כבר פונה לקדוש ברוך הוא. גם באמצע מלחמה שהיה יוצא גם תוך כדי מלחמה, תוך כדי מלחמה, תוך כל הזמן... תוך כדי מלחמה, זה החידוש הוא בכל שנייה, לא בזה. בתוך כדי מלחמה זה בטבע האדם, זה, לפנות לקדוש ברוך הוא. שם האדרבה, שם האדם בטבעיות הוא פונה, אפילו מי שרחוק מהמקום הזה, במלחמה. הוא כל שנייה, כל המציאות שלו זה היה פנייה לקדוש ברוך הוא. אז הדיבור, השיחה והדיבור עם הקדוש ברוך הוא, זה אחד הדרכים החזקות, בעצם הדרך היסודית ביותר להשיב אל הלב. לכן עכשיו הרב אמר להגיד שבע תיקוני הכללי, זה מעלה מאוד גדולה, מי שיכול להגיד את זה, זה מעלה מאוד גדולה העניין של התיקון הכללי. וכל, כמו שאמרנו, כל שיחה וכל דיבור. מה עם רצוף? לא, הוא לא אמר, שבע פעמים בי. אפשר במשך היום שבע פעמים? כן, כן, במשך היום. למה רצוף? במשך היום, כן. זה מעלה מאוד גדולה הנקודה הזאת. פה נוסיף עוד דבר שרבנו פתח פה איזושהי דרך מאוד מיוחדת, שרבנו אמר, והייתי רוצה אפילו לתקן את זה כמו שהיה התבודדות. הוא לא תיקן בפועל, אבל הוא השווה את זה, וזה העניין של שיחות חברים. אחד הדברים, אחד הכלים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, ורבנו גילה את זה, זה שיחות חברים. שיחת חברים זה דבר מאוד חזק. בדור שלנו זה דבר מאוד חזק, שיש חברים, שיכול להיות שניים, שלוש, לא משנה, שמדברים ביחד מנקודת האמונה, מנקודת עבודת השם, ההתחברות עם הצדיק, רואים בזה היום בחוש שיש בזה סייעתא דשמיא מאוד מאוד גדולה. זה עבודה שבשמיים מאוד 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 שמחים בעבודה הזאת. ונעשה הרבה הרבה מאוד השבה אל הלב בדרך הזאת. והיום לפעמים זה אפילו פועל במצבים מסוימים, זה אפילו פועל יותר מאשר תפילה, השיחות חברים. החברים יכולים להעיר אחד לשני בצורה מאוד, רואים בזה הרבה הרבה סייעתא דשמיא. כמובן שהלימוד של התורה וגם ההתבוננות שאנחנו מתבוננים, שגם זה אדם יכול להיות עם עצמו, עם חברים,
לראות בעצם את השקר שהיצר המשקר אותנו. לשים לב, כל אחד כבר חווה קצת חוויות בחיים שלו, וראה כמה שהיצר בעצם שיקר אותו ורימה אותו ועבד אותו, ופה לקחת את זה לנקודה טובה. כי בהכרח, יצר האדם רע מנעוריו. אז אנחנו גדלים מהילדות שלנו, הנעורים שלנו, הבחורות וכן הלאה, עם המון המון דמיונות. ועם השנים, בעצם אחד המאפיינים של ההתבגרות של האדם, זה לגלות כמה הוא היה מדומיין בצעירותו. בדרך כלל בגיל 16, התחושה הטבעית, אם לאדם אין איזה בעיה נפשית או רגשית, התחושה הטבעית שזה עניין של שנתיים, שלוש, עד ארבע שנים אני כובש את העולם. וזה, זאת אומרת, כל העולם תחת רגליי. אני אניג אותו, אני אתקן את העולם, זה כל אחד עכשיו לפי בחינתו, משהו, לפי השורש שלו, הוא בטוח שהולך לזה. ויש הסתכלות אחרת, כמה יש בעולם. יש מציאויות, יש אנשים, יש מקומות. שזה ממש אורות הגן עדן יורדים לשם. יש כאן למשל שיודעים שבהודו זה יש שם הערת הגן עדן בהודו. זה גם כתוב בכמה מזמורי תהילים, הודו לשם כי טוב, כי לעולם חסדו. אז זה הכל הודו. הודו לשם כי זה הכל של הודו. יש כאלה שקיבלו השגה שזה בדרום אמריקה, כמובן כל אחד עכשיו לפי המהלך שלו. ואחד הדברים של כשאדם גדל, מתבגר, התבגרות לאו דווקא בגיל, התבגרות בהבנה, זה פתאום הוא רואה, תשמע, מישהו פה עבד עליי. עבד עליי בעיניים, כמו שאומרים. הוא שיקר אותי, הוא רימה אותי. ואת זה, זה טוב שאדם מתבונן בכל הסיפורים שהיצר הרע סיפר לו ודמיין אותו בכל מיני דמיונות, ולראות, תארלס מה יש שם, שום דבר. זה הכל שקר והכל הבל. זה אחד הסיבות שהיום העולם, זה אחת הסיבות, זה לא הסיבה היחידה, אבל אחת הסיבות שהיום יש הרבה סמים, זה כי אנשים מאוכזבים מהעולם הזה. אז כבר הולכים להזיות, אז כבר לא רוצים זה. לא רוצים, מרוב האכזבה, אז מקווים, אולי יש פה איזה כדור, או לא משנה, אבקה, משהו, שיקח אותי לאיזה עולם עליון. זה הכל, הכל זה, המדיה זה בעצם, זה כל הדמיונות. דרכה, זה עובר. גם טוב מאוד שאדם מסתכל כמה היצר הטעה אותי ובלבל אותי. למה? כדי להשיב את השקר שלו אל הלב. זה נקודה חשובה, ודרך אגב, אני לא יודע למה רבנו קרב אותו, אבל רבנו קרב את הברסלב, את היצרה. לפי מה אני אומר את זה? לפי היסוד שאולי הוא קיבל את זה במקום אחר, אבל לי נראה שמרבנו, אני לא בטוח ב-100%, אבל הוא מקיים את הנקודה של אין שום יוש בעולם כלל במסירות נפש. כמה שאתה זורק אותו, כמה שאתה כועס עליו, ולפעמים יש כאלה שמקללים אותו, והוא הולך, הוא הולך, ואתה חושב, זהו, התפטרתי ממנו. אתה רואה שבסך הכל הוא הלך לאיזה מכון כושר או לנוח, הוא חוזר אליכם תרגילים חדשים. זאת אומרת, הוא לא מפסיק, הוא לא מתייאש בכלל. הוא כל פעם בא אלינו, והכי פלאי זה שהוא יכול, אחרי שראינו, חווינו, שמע, דמיינת אותי, הכנסת אותי לדמיינות. 48 שעות אחרי זה, אחרי שלפני 48 שעות האדם היה ברור לו, שמע, כל זה שקר ודמיון, 48 במקרה טוב, זה, ראיתי 48 שעות זה במקרה טוב, ברוב המקרים זה פחות. הוא מחזיר אותנו לאותה מציאות, עם אותה אמונה, כן, יש פה משהו. זה פלא הכוח שיש לו, והוא גם לא מתייאש. כנגד זה, זה לא הגיוני. צריך להבין, זה לא הגיוני. זה לא עניין של היגיון. הוא פועל משהו בעולם הלב שלנו, בעולם הרגשי שלנו, מחזיר אותנו. אדם היה בסרט, הוא ראה את כל השקר של הסרט, יומיים אחרי זה הוא מחזיר לו את הסרט, והוא שוב פעם הוא חוזר על כל זה. נכנס לתוך כל הדמיונות של הסרט, והוא בטוח שיש פה משהו. ומה היה לפני יומיים? מה היה הבירור של לפני יומיים? היה שם איזה טעות. זהו, עכשיו מהלך חדש. וכל הזמן הוא אומר זה. לכן, טוב מאוד להסתכל כמה הוא מדמיין אותנו. כמה הוא משקר אותנו. כמה... אז, זאת אומרת, להתבונן בזה. זה לזכור את כל השקרים, את כל השקרים שהיצר השיקר אותנו. וכל זה, כל מה שדיברנו, זה לאט לאט מעלה את השושנה.
ולא לא להתייאש בזה, לא להתייאש בזה, כי פה נקודה חשובה, ש... אני אגיד, עכשיו, לפני... עד שבסוף אתה מראה לו את התרגילים שלך. מה? עד שבסוף אתה מראה לו את התרגילים שלך. אתה אומר לו... לא, זה עובד, זה עובד כנגדו, זה עובד כנגדו. אבל עכשיו אני רוצה להגיד עוד נקודה חשובה. הרבה... זה הרבה סבלנות בעולם הזה. איך? הרבה סבלנות בעולם הזה צריך. נכון מאוד. צודק מאוד. צודק. זה נקודה נכונה מאוד. כמו קדוש ברוך הוא, אנחנו מדמיין לקדוש ברוך הוא. נכון. אז זה בדיוק מה שרצינו להגיד. עכשיו... בדיוק רצינו להגיד את הנקודה הזאת, שלפעמים נדמה לאדם שהוא באמת לא הצליח להתקדם בכלל. מאמרים לאדם, תראה, זה יכול להיות באיזה מידה, זה יכול להיות באיזה הרגשה, יכול להיות באיזה תאווה, לפעמים זה יותר מדבר אחד, ומראים לאדם, תשמע, לא זזת אפילו מילימטר, לא זה, הוא עבר, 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 והחזיר אותו עוד פעם, ועוד פעם מחזירים אותו. אבל צריך לדעת, זה לא אמת, כי יש שלב שפתאום הקדוש ברוך הוא ממש מושיט יד ומרים את האדם מהמקום שלו. ומה היה הזכות של אדם? זה זה שאדם לא התייאש וחזר, היה לו הרבה סבלנות ורצה עוד פעם וביקש ועוד פעם. בשלב מסוים צריך לדעת, היציאה ממצרים, מצרים זה המיצרים, זה הגבולות, הכבלים של העולם הזה. היציאה ממצרים זה בבחינת, ועבור בארץ מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני השם. זאת אומרת, יש בחינה בתיקון, זה נקרא להעלות את השושנה למעלה, פתאום להרגיש רק אהבת השם ויראת השם. יש שלב שרק הקדוש ברוך הוא יכול לעשות את זה. אנחנו באמת לא יכולים לעשות את זה. באמת אנחנו לא יכולים להעלות את השושנה למעלה. רק מה, כשאדם עושה את כל העבודות, כל מה שהוא יכול לעשות, אם זה כל מה שדיברנו, התקשרות עם הצדיק ותפילה והתבודדות, והוא מתבונן בדברים והשיחות חברים וכל ההתחזקות של האדם, צריך לדעת, יש שלב שהקדוש ברוך הוא אומר לאדם, אני מעלה אותך. פתאום האדם רואה, מאז הוא יגלה שתמיד כל הזמן הוא היה ביד של הקדוש ברוך הוא, הוא רק לא ידע את זה. זה מה שאמרנו, זה כמה שבועות נפלנה ביד השם, כל הנפילות שהיו בידיים של הקדוש ברוך הוא, ויש זמן, ולכל אדם יש את הזמן שלו, שפתאום הוא רואה, הקדוש ברוך הוא מרים את היד. הוא עולה מתחתית הסולם, פתאום הוא נמצא למעלה, פתאום הוא נמצא מעל הראש. זה נקרא בסוד הכתר העליון. וזה נקודה חשובה לדעת, שלהעלות את השושנה הפנימית, לחיות רק את התענוגים של הקדוש ברוך הוא, שזה מדרגת הצדיקים, זה אפשרי לכל יהודי, וכל, בעזרת השם גם כל יהודי יזכה לזה, אבל מה, צריך פה את הסבלנות ואת לא להתייאש בדרך, כי לפעמים, הרבה פעמים אומרים לאדם, לא התקדמת בכלל, אין כזה דבר. אדם התפלל, אדם רצה, אדם עשה התקשרות עם הצדיקים, אדם עשה את ההשתדלות שלו, אפילו אם הוא לא הצליח, זה לא הולך לאיבוד. הזוהר אומר, רצון, אין רצון אחד בלב שהלך לאיבוד. הקדוש ברוך הוא אוסף, מלקט את הנקודות האלה. ברגע שיש סך מה שאנחנו צריכים לעבור, פתאום האדם יתעורר בבוקר, הוא יראה את עצמו במקום אחר לגמרי. לא, זה פלאי הדבר הזה. פתאום מוצאים את האדם מהמקום שלו. לכן פה, גם זה חשוב לדעת את הנקודה הזאת, כי פה היצר רע בהרמומיות, הוא עובד עלינו הרבה. הוא מראה לנו, שמה, לא התקדמת. אין כזה דבר לא התקדמתי. ברגע שאדם התפלת השחרית, בחודש האחרון, פעם אחת התפללת שחרית, התקדמת. אין כזה דבר. וכל שכן, אם אדם משתדל ומתמיד ורוצה ומתקשר עם הצדיק, אין כזה דבר שאדם לא יתקדם. רק כן מראים לאדם, היצר מראה לאדם, אתה לא התקדמת. ופה צריך את העקשנות ואת הזה, ויראו לאדם, שברגע אחד אדם בכלל לא קשור לזה. אפילו אם חליל האדם עדיין נופל אפילו בדברים לא טובים, גם מזה שלא יתייאש. אפילו גם מהנקודה הזאת. אני תמיד חוזר אליך הרב. כל פעם שאני נופל וכל פעם שאני יודע, אני תמיד יודע שאני חוזר לקבל את האיזון שלי ביום שלישי. ברוך השם. אני רוצה לספר, אני סיפרתי את הסיפור הזה לפני הרבה זמן, פה אני זוכר את זה, סיפור עתיק יומין. היה איזה יהודי שאני הכרתי אותו, הכרנו בערך לפני 25 שנה, 30 שנה הכרנו, והוא היה אדם מאוד, הוא בעל תשובה, אבל מאוד ירא שמיים, גם מאוד פרומר כזה, מאוד מדקדק, במקום טוב. שלב מסוים הוא למד בישיבה,
בשלב מסוים, פתאום הוא הרגיש חולשה מאוד גדולה, גם גופנית, גם נפשית. ובגלל זה היה צריך לעזוב את הישיבה, חזר הביתה והמשפחה לא שומרת תורה ומצוות, הוא בחור צעיר, והתקיים בו מה יעשה הנער ולא יחטא. עכשיו, היה לו התמרמרות מאוד גדולה, היה לו צער מאוד מאוד גדול על זה, עד כדי כך הוא לא הכיר אז את רבנו, בהתחלה הוא לא הכיר את רבנו, ממש הוא רצה להתאבד. אז הוא אמר, מה אני עושה פה בעולם הזה? אין לי מה לעשות פה בעולם הזה. ואז משמיים יצא שנפגשנו, והיינו, היה לנו מנהג כל לילה, כמעט כל לילה, כשעתיים, שעתיים וחצי ללמוד ביחד ליקוטי הלכות, התחזקות, השתפכות הנפש, ישיבת נפש. ולפחות פעלתי אצלו בפחות דבר אחד, הוא כבר לא התאבד, זה ברוך השם. אבל היה לו מאוד קשה לקבל את כל הנקודות האלה, בפרט שהוא בא מחינוך, חינוך ליטאי, ספרדי, שאת, תכלס, מה זה, אני עושה מצוות, אני בסדר, אני נכשל, אני לא בסדר, אני לא מבין את החוכמות האלה. הוא בא מהמקום הזה, אבל אז היה לנו המון בירורים בנקודה הזאת, היה לנו מאוד קשה לקבל את זה. עכשיו, מעולם אנחנו לא היינו מדברים בבוקר, תמיד השיחות היו בלילה, יום אחד, לפני בערך סיפור, לפני 23-24 שנים, ואני רואה בבוקר, אני רואה המון טלפונים ממנו. גמרתי תפילת שחרית, ראיתי אולי 10 טלפונים ממנו, מאוד התפלאתי. טוב, אחרי התפניתי קצת, התקשרתי אליו, אמרתי לו, מה היום מיומיים שאתה מתקשר אליי בבוקר? הוא אומר לי, תשמע, אני חייב לספר לך משהו. הוא אומר, הלילה חלמתי חלום. הוא אומר, וזה לא היה חלום. הוא אומר, זה חזיון ממש. עברתי ממש חזיון. והוא אומר, אני רואה שאני נמצא בבית דין של מעלה, ואני מחכה ומגיע התורי ודנים אותי. ואז אומרים לי, למה אתה עושה עבירה א'? עכשיו, הוא אומר, כן, כמו, זה אמת, זה לא שהוא לא עושה, הוא עושה עבירה א'. אומר, אני עונה לבית דין, אומר, זה לא שעכשיו אני חושב ואני עונה להם, הנשמה שלי צועקת את זה, אני לא רוצה את זה. כאילו, איך אתם באים אליי בטענות, אני סובל מזה, אני לא רוצה את זה. אמרו לו שם, הבית דין קיבלנו, התקבל הטענה שלו. עברו לטענה ב', בטענה ב', אומרים לו, למה אתה עבירה ב', הוא אומר שוב פעם, הנשמה שלי צועקת, אני לא רוצה את זה. אומרים לו, קיבלנו. ככה היה ארבע דברים. ארבעה דברים היו, וכל פעם הנשמה שלו צועקת, אני לא רוצה את זה, ואומרים לו, מקבלים את זה. הדבר האחרון שאמרו לו, למה אתה לא מספיק מתחזק בשמחה בכל העצות וכל התורות של רבי נחמן מברסלב? הוא אמר, על זה לא הייתה לי תשובה. בסוף, מה שיצאתי אשם בבית דין של מעלה, זה רק היה בזה שאני לא מספיק מאמין בתורות של הצדיק. זה, אמרתי לו ש... לא סיפרת על התקשרות של הצדיק, כמה צריך את התקשרות הצדיק. כן, ופה גם, כמה צריך גם להאמין לצדיק. עכשיו, באמת זה קשה, כי הרבה פעמים אנחנו רואים במציאות, ממש, שמע, השם מרחם עליי, איפה שאני, מה עובר עליי, איזה בלבולים ואיזה שערות, ופעם אני פה ופעם אני פה, כמו שרבנו אמר, פעם מלך, פעם גלח. אמרנו את זה לנקודה שכשאדם מגלה את המחאה, את הרצונות, מתפלל ורוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, צריך לדעת, בשמיים יודעים שהוא לא השם. הוא באמת לא השם בכלל בשמיים, בנקודה הזאת. אז למה, אם ככה, אז מה רוצים ממנו? יש סוד גדול מאוד בדבר הזה. המניעות והקשיים שעוברים על האדם, אם האדם מתנגד לכל דבר שהוא נגד הקדושה, אנחנו לא יודעים את זה בעולם הזה, זה בונה אותנו. זה בונה אותנו בבנייה שאנחנו בעולם הזה לא יכולים להבין אותה. לא יכולים להבין איך לי יש ניסיון של איזה מידה לא טובה, כעס או גאווה, או לא יכול לשמור את העיניים, או איזה תאווה. והיא כל פעם תוקפת אותי, ותקיפה זה לא חיצוני, זה הבעיה שזה מתוך הנפש עולה ומתעורר הדבר הזה. ואני מתנגד לה, ואני נלחם איתה, אני לא רוצה את זה. טוב, זה הלך. שעתיים הוא חוזר עוד פעם. וכל מה זה חוזר, בכל מיני צורות, שאנחנו לא מבינים, שעצם העובדה שאנחנו מתנגדים לדבר, זה בנייה כזאת
ברוחניות שאנחנו לא יכולים להבין איך זה יכול להיות כזה דבר. מה זה, היצר לא עוזב אותי, אז מי אני? בסדר, אולי איזה, לא יודע, איזה בוטקה שם בכניסה לגן עדן, אחרי 3,000 שנה, יתנו לי שם איזה בוטקה קטנה. ככה אדם מרגיש בעולם הזה, אני כישלון, מה אני מצליח לעשות? ובאמת, זה מאוד, זה כל כך לא נכון, הדבר הזה, כי יש בנייה שנעשית מתוך התנגדות, מתוך זה שזה תוקף אותנו כבר מתנגדים. עצם ההתנגדות זה בנייה כזאת למעלה ברוחניות שאי אפשר להבין ולהשיג אותה בעולם הזה. עד אחד הדברים מגיעים. זה לפעמים יותר גבוה. עצם העובדה שאדם מתנגד, או מתנגד לרע, או כוסף לטוב כשהוא לא יכול לקיים את הטוב. זה אותה בחינה. ההתנגדות לרע והכיסופים לטוב, זה אנחנו בתוך מלחמה. פה בעולם הזה אי אפשר להבין מה זה פועל ומה זה בונה למעלה. אם היינו יודעים, היינו מבקשים את זה כל החיים שלנו. היינו מבקשים שכל החיים שלנו נהיה במלחמה הזאת. אם היינו יודעים מה זה בונה למעלה. מדוע? כי זה דבר, זה נקרא מעלמא דאידקסיא. עלמא דאידקסיא, כמובן זה הדברים הנסתרים מהשגתנו. אבל באמת, אם אדם כל הזמן מקושר עם הצדיק, מתפלל, משתדל, מדבר עם הקדוש ברוך הוא, מגלה את הרצונות, ולא מפסיק עם זה, והפוך, גם אם הוא נפל, אז הוא קם וממשיך הלאה, זה עושה את הבנייה הכי גדולה למעלה. בשבוע שעבר, אני נגיד את זה ככה בקצרה, כמדומני שדיברנו על הנקודה הזאת, לא זוכר במקום... אני יכול להגיד את זה גם בעריכות, אני חסר. שבכלליות, באופן כללי, זה באמת יסוד מאוד מאוד גדול לדבר הזה. גם אם דיברנו, צריך לדבר על זה הרבה, על הנקודה הזאת. באופן כללי, אולי נקדים בזה בשאלה, למה הקדוש ברוך הוא בכלל ברא את היצרה והוריד אותנו לעולם הזה? הקדוש ברוך הוא כל יכול ש... מה? להיטיב איתנו. אז הגמרא אומרת שלא ינע מדי חיסופה, שנקבל שכר מתוך עבודתנו. בזוהר יש לשון שכל מי שאוכל לא משלו, מתבייש להסתכל בפני הנותן לו. עכשיו זה סוד מאוד גדול. כשאנחנו לא עובדים ונקבל את התענוג, נתבייש להסתכל בפנים. זאת אומרת, אחרי העולם הזה, אני לא נתבייש להסתכל בפנים. הזוהר שם מדבר על איכות פנים בפנים, של הנשמות עם הקדוש ברוך הוא. זה סוד הלשון של הזוהר. ואת המעבר בעולם הזה, בעצם הוא נועד לגלות בתוכנו ובבריאה קשר חדש עם הקדוש ברוך הוא. מי שלא עבר את העולם הזה, לא שהוא בגן עדן, יש לו תענוגים. אבל מי שעבר את העולם הזה, בזכות המעבר הזה בעולם הזה, התגלה, כתוצאה מהמעבר, התגלה מהות חדשה של קשר עם הקדוש ברוך הוא, שלא יכולה להתגלות אלא על ידי המעבר בעולם הזה. זה למעשה, זה הכל תחת התשובה שחז"ל אומרים, שלא יהיה דחם הבושה, שלא יהיה נמדי חיסופה, לקבל שכר על עבודתנו. אנחנו פה שם נכנסים לעומק דברי חז"ל. מה בעומק שלהם? מה נמצא בעומק הדברים? המעבר בעולם הזה בונה ומגלה קשר חדש של הנשמה עם הקדוש ברוך הוא, שלא יכול להתגלות רק במעבר בעולם הזה. עכשיו, מה מהות הקשר? כשאדם עובד את הקדוש ברוך הוא, מקיים את המצוות, לומד תורה, נמנע מעבירות, זה עבודה, זה קשה, זה לא קל בעולם הזה. הקושי של העבודה למעשה מגלה, הקושי של העבודה מגלה איזשהו מציאות חדשה בנפש האדם. לא. לא, מצד הנקודה הטובה. המאמץ והמסירות נפש היא נעשה ממש יוצרת ובוראת קשר חדש בין הנשמה לקדוש ברוך הוא, שהנשמה בגן עדן לא יכולה לגלות אותה, והיא יותר גבוהה ממציאות הגן עדן לעתיד לבוא, וזה השכר בעצם. זאת אומרת, השכר נבנה על המסירות נפש, וכשאדם מקבל שכר, זה נקרא שכר של עובד השם או עבד השם. כי אדם עובד את הקדוש ברוך הוא, ההתבוננות העמוקה שהמסירות נפש בעולם הזה בונה בתוך הנפש של האדם מציאות חדשה שלא יכולה הייתה להתגלות בגן עדן, אם היינו רק נשארים בגן עדן. זה נקודה אחת.
אבל יש עוד בחינה, עוד בחינה. וזה כשאדם מגיע למציאות שיש לו עבודה בעולם הזה, זה יכול להיות בסור מרע, כנגד תאוות, מידות, עבירות, והוא לא יכול לעמוד בזה, זאת אומרת זה יותר חזק ממנו, או זה יכול גם להיות בעשה טוב, שהוא רוצה לעשות דברים מסוימים והוא גם לא יכול. זאת אומרת, יש מציאות שאנחנו בעצם לא יכולים. זה יכול להתגלות, בדרך כלל בדור שלנו, אצלנו זה מתגלה גם פה וגם פה. גם אנחנו לא שלמים בסור מרע, ואנחנו ודאי וודאי לא שלמים בעשה טוב. אנחנו חסרים, חסרים כבר היה הקדוש ברוך הוא. עכשיו, בספרים הקדושים כתוב שהחסרון הזה, זה לא סתם חסרון, אלא אנחנו גם לא יכולים להתמודד כנגד זה. זאת אומרת, לכל אדם יש מידות, תאוות, עבירות, שהוא חייב לעבור אותם בעולם הזה. הבן ישחי כותב את זה בספר בן יהוידע, על זה שלמעשה בששת ימי בראשית גם נקבעו כל העבירות שאדם יעבור, ולא יכולה. ולא משנה כמה הוא יזעק לשם, כאילו... רגע, שנייה, שנייה. לעבור דרך המשימות. לא, אל תשאל. באמת, עכשיו זה קלקול. זה ממש קלקול. הבן ישחי כותב שיש דברים שאדם חייב לעבור בעולם הזה. עכשיו, החיוב הזה לעבור בעולם הזה, זה גם שיהיו דברים שהוא לא יוכל להימנע מצד עבירות, מידות, תאוות, וגם הוא לא יוכל לקיים דברים של עשה טוב, הוא יוצא אותם והוא לא יוכל לקיים אותם. הוא יוצא לא להיות בתוך הרע והוא לא יוכל, והוא יוצא להיות בתוך הטוב והוא לא יוכל. האנוס שלא יכול. מה קורה לו מצב כזה בעולם כזה? שנייה. אני מבקש, אל תשאלי, בבקשה. לא, אני רוצה לגעת בנקודה מאוד עמוקה, ובאמת כל שאלה היא ממש, היא מונעת להוציא את הדברים. תחכו, אחר כך אפשר לשאול את כל השאלות שבעולם. יש מקומות שאנחנו בהכרח אנוסים. אנוסים בסור מרע ואנוסים בעשה טוב. ואנחנו לא רוצים את זה. זאת אומרת, אנחנו לא רוצים את הרע, ואנחנו כן רוצים את הטוב, אבל אנחנו אנוסים, שזה לא יהיה לנו. ופה מתעוררת השאלה, אם כך, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? אם אנחנו אנוסים, מה הוא רוצה? בפרט, הבן ישחי כותב, מי שרוצה לראות את זה, זה בספר בן יהודן, מסכת שבת בדף פ"ט עמוד ב', הבן ישחי כותב, יש עבירות שנקבעו לאדם בששת ימי בראשית. האדם מוכרח לעבור אותם, לא יעזור שום דבר. האדם חייב לעבור את הדבר הזה. אז מה רוצים מאיתנו? אם כך, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? באמת, יש נקודה מאוד עמוקה בדבר הזה. כאשר אדם רוצה את הטוב ורוצה את האמת, בין להתרחק מהרע ובין להתקלל ולהתחבר עם הטוב, והוא לא יכול, והוא רואה, הוא מנסה, חווה עוד פעם, עוד פעם, אנחנו לא טיפשים. אחרי כמה זמן פתאום האדם אומר, תכלס, מה, אני לא יכול, אני רוצה ואני לא יכול. מה קורה אז? מה מתעורר בתוכנו? מתעורר כעס על הקדוש ברוך הוא. מה אתה רוצה ממני? למה אתה עושה לי זה? מתעורר, אז זה נקרא שורש המרידה והכעס כנגדו. וזה הצד הלא טוב. הצד הטוב במצב הזה, להיות כבן לפני אבא שלו. מה הכוונה? לבוא להגיד לקדוש ברוך הוא, אתה יודע, וגם אני עכשיו כבר למדתי את זה, שאני לא יכול. אני לא יכול, אבל אני יודע שאתה יכול. אז אני מבקש ממך, כבן שמבקש מאבא שלו, תיתן לי את זה. למה אנחנו אומרים כבן? בבנים אתם לשם אלוקיכם. התורה אומרת לנו את זה. מה זה, למה הדרך, ההגדרה המדויקת להגיד שזה כבן לפני אבא? כי בן לפני אבא לא מבקש כאשר מגיע לו. בין חברים, בעבודה, בבעל ואישה גם כן, מגיע, מגיע. בין לאבא, זה מהות שהקדוש ברוך הוא הטביע בנשמות, במצבים הנורמליים. אנחנו לא כל כך נורמליים בדור שלנו, אבל בדרך כלל זה ככה. זה בין מבקש מאבא, לא בגלל שמגיע לו. אתם יודעים למה הוא מבקש מאבא? כי הוא אבא. ואבא נברא כדי לתת לבן. זה מהות בבריאה. גם האבא לא מחפש לתת לבן כשהבן מגיע לו. והבן לא מחפש לבקש מאבא כשמגיע לו. אנחנו רואים. אז זה מתאים שזה כל כך מורגל אצלנו, אנחנו לא שמים לב לזה. עד כמה אנחנו בעצם יש לנו סמיכות דעת על ההורים שלנו, בעצם אפילו זה, אפילו בתור איזה תמונת רקע של החיים שלנו.
זה כל הזמן מלווה אותנו, הקשר הזה, וזה בחינה מאוד, מאוד מיוחדת בקשר של ילד עם ההורים שלו, לכן גם כשזה מתקלקל, האדם מאוד סובל בנפש, כשזה מתקלקל. כי הסדר הנכון של הבריאה, אבא נותן לבן, הבן יודע, אני מקבל מאבא שלי, לא בזכות. זה שום תינוק שמאכלים אותו את המטרנה, או מניקים אותו, זה אף אחד לא מחפש זכויות של התינוק. ויש דבר יותר מזה שהאבא והאמא רק רוצים לדאוג לתינוק? רק זה גדל, זה משתנה, אבל המהות נשארת, המהות של הדבר הזה. אנחנו באים, במקום שבו אנחנו אנוסים, וזה יותר חזק מאיתנו, אנחנו באים לקדוש ברוך הוא, לא מצד שאנחנו, לא באים להגיד שלא מגיע לי, שתציל אותי מהתאוות או מהמידות, לא משנה. או מגיע לי להיות עובד השם וללמוד כל היום תורה ולהיות צדיק גדול. לבוא להגיד לקדוש ברוך הוא, אתה צודק, לא מגיע לי. אבל אני הבן שלך. אני בא לבקש לך, לא מהמקום שמגיע לי. להמתיק את הכעס שבתוכנו, כי מתעורר כעס על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. להמתיק את זה ולהעביר את זה ממקום של כעס למקום של בן. אתה אבא שלי, ואין לי, ממי אני אבקש? יש לי יצרה של כעס. זה כבר, עשיתי את כל התחבולות שבעולם, וברוך השם, הגעתי למצב שאני לא מרביץ לאנשים, אבל מעבר לזה אני כבר לא יכול. וכך בכל דבר ודבר. ואז הקדוש ברוך הוא מתחיל לגלות דרך חדשה בינינו לבינו. וככל שאדם יותר מתחבר עם נקודת הבן, נקודת הבן, אז יעבירו אותו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם מניעות ועוד מניעות ועוד מניעות. אתם יודעים למה? אתם יודעים למה יהיה הרבה מניעות? כי הקדוש ברוך הוא כך שמח שאנחנו באים אליו בתור בנים. זה אביתה לקהילה מגושי אפר קוצי חומר. אתם יודעים מה זה לשון אביתה? לשון של תאווה. הקדוש ברוך הוא מתאווה לתפילות של בחינת הבן. כשאנחנו באים ואנחנו אומרים לו, אבא, אני לא יכול. אתה לא יכול? טוב, הנה אני אעזור לך. כאן, שעתיים, שלוש, יום, יומיים, עוזר לו, בום, שוב פעם נפל. למה? אתם יודעים למה באמת? מה, אבל אתה יכול, ואנחנו אומרים לך, כי הקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה לשמוע עוד פעם את הבן. עוד פעם אני רוצה את התפילה הזאת, בספר פרי הארץ הוא אומר, שזה ינתי בחגבי הסלע, בסתר המדרגה, הרי נתמרח, השמיני את קולך. איזה קולך? תבוא אלי שוב פעם. כזה תענוג יש לקדוש ברוך הוא מזה שאנחנו בנים, עבודים פה בעולם הזה, לא מסתדרים, ואנחנו אומרים לו, אבל אנחנו לא יכולים להסתדר. אז הקדוש ברוך הוא תאב לתפילות האלה. זה צד אחד להסתכל על הדברים. צד נוסף, שזה דבר נורא מאוד. אמרנו קודם, שאדם שעובד את הקדוש ברוך הוא, יש, נעשה בנייה בנפש האדם, בנשמה של האדם, נעשה בנייה של עובד כלפי המלך, וזה בונה שכר שנצח נצחים. המהות הזאת זה של העובד. זאת אומרת, נברא פה מציאות חדשה בנשמה של האדם. עבד השם, ויש על זה גן עדן, יש על זה שכר גדול מאוד. אבל יש שכר עוד יותר גדול, וזה לבנות בתוך מציאות הנפש את הבן, את בחינת הבן. הבחינה של הבן הרבה יותר גבוהה מהבחינה של העובד. כי העובד הוא עבד, והבן הוא בן. זאת אומרת, דווקא מהמקומות הקשים, שבו אנחנו לא מצליחים, ועובר עלינו מה שעובר עלינו, בין בסור מרע, בין בעשה טוב, ואנחנו לוקחים את כל נקודה של מציאות כזאת, ומגלים עוד נקודה, עוד דקה של בן, עוד 10 דקות של בן, אבל אני הבן שלך, תעזור לי, תרחם עליי, אתה יכול. הקדוש ברוך הוא עוזר, לשעתיים הקרובות, אחרי שעתיים עוד סתירה, ועוד פעם, למה? עוד פעם תגלה. עכשיו, ככל שאדם יותר מתחזק בנקודה של הבן, כל הזמן נבנה בתוכו מציאות של בן. לעתיד לבוא, אם היינו יודעים מה זה עושה בשורש ולעתיד לבוא ובעולמות הרוחניים, היינו כל הזמן רק כוספים שיהיה לנו מניעות כדי שנגלה את הבחינה של הבן. אבל העבודה במקום הזה, בנקודה הזאת, זה לשים לב שאנחנו לא כועסים על הקדוש ברוך הוא. להמתיק את הכעס עליו, הכעס עליו זה הכוונה על ההנהגה של השם. למה אתה עושה לי את זה? כמה פעמים אני ניסיתי, למה אני עוד פעם עובר עליי? להמתיק את זה, להפוך את הכעס, את אי קבלת הנהגת השם, בבחינה של כיסופים ואהבה, להגיד לקדוש ברוך הוא, אני הבן שלך, מי ידאג לי? שאדם, דוגמה, אדם מצעיר התחתן, ברוך השם, רוצים לקנות בית, כתובת ראשונה, למי הולכים? להורים. מה, מגיע לך? מה, עשית משהו להורים שלך שהם צריכים לתת לך? לא.
אני צריך לעשות משהו. הם ההורים שלי. ודאי שהם צריכים לתת לי. אז הנקודה הזאת, זה בונה מהות חדשה לגמרי בתוכנו, בקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא. וזה הרבה יותר גבוה מהבחינה של העבד. גם העבד זה גבוה מאוד. גם העבד זה גבוה מאוד. אבל הבן זה הרבה יותר גבוה מהבחינה הזאת. והשתי נקודות שזה מתגלה, ההתנגדות לבחינה של הבן, זה מתגלה בשתי נקודות. או שאנחנו כועסים על הקדוש ברוך הוא, או שאנחנו עצובים. זה, כעס ועצבות זה אותו דבר. זה אותה מטבע, צד אחד של המטבע זה כעס, הצד השני של המטבע זה עצבות. שהשורש, המטבע פה, זה אי הסכמה עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. למה אתה עושה לי את הדבר הזה? אני יודע שאני מאמין בך, אני רוצה את הטוב, אני רוצה את האמת, ואתה לא עוזר לי. בסדר, לא עוזר לך, תחזור להיות בן. כל פעם להפוך את הכעס ואת העצבות לבחינת בן. וזה יוצר מהות חדשה לגמרי בקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא.